נתיבות, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל ברשות מזמיני הערב המתוקים, אני ככה רוצה לדרוש דרשה שבעזרת השם תיתן לנו הרבה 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 סיבה לשמוח בחיים. שאני מדבר על שמחה או על סיבה לשמוח, אני מתכוון לזה שלצערי, ואני אומר את זה רבי יוסף, יש הרבה אנשים בעולם עצובים היום, כן? ובתכלס יש הרבה סיבות כביכול טובות לזה. אחד עצוב מזה שהילדים שלו לא מכבדים אותו, השני עצוב מזה שההורים שלו מקללים אותו, השלישי עצוב מזה שהוא לא מוצא את הפרנסה שלו, הרביעי עצוב מזה שהוא לא מוצא את הזיווג שלו. כל אחד עצוב ממשהו. אחד היה לו משהו שהוא איבד אותו, וכל אחד יש לו סיבה להיות עצוב. היום בשיעור הזה אני רוצה לעמוד על העניין של השמחה של האדם. כי לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול, אנשים עם כיפה, בלי כיפה, עם זקן, אפילו עם פאות, איבדו קצת את הדבר המינימלי שזה שמחה בחיים. והיום בעזרת השם בשיעור כאן בנתיבות, נשתדל ביחד ללמוד איך להגיע לדרגה של שמחה. איך להגיע לדרגה של שמחה אמיתית שבלב. ושוב אני אומר, אני לא מדבר רק אליכם, אני מדבר גם עליי, אליי. אני מדבר לאנשים קרובים לקדוש ברוך הוא ורחוקים, קרובים אליי ורחוקים ממני, שאני יודע שלא משנה מה קורה להם, בין טוב בין רע, יש דבר אחד שאין להם, זו שמחה. היום נלמד ביחד בשיעור הזה איך להגיע לדרגה של שמחה בעזרת השם. אומר שלמה המלך בספר משלי, אומר החכם שבכל האדם, להנחיל לאוהבי יש ואוצרותיהם אמלא. אומר שלמה המלך, ועליו כותב המהר"ל הקדוש, אומר בירושלים נאמר בשמו של רבא בר מרי, שעתיד השם יתברך לשלם לכל צדיק שכר בשווי של 300 עולמות בעולם העליון. דבר שהוא בלתי יתואר ובלתי מובן. כמות השכר הזו לא ניתנת להסברה, להסביר לנבראים, לנו אנשים. אתה לא יודע מה זה להבין 300 עולמות עליונים, ואתה לא, אנחנו לא מבינים, אני לא מבין. אולי אחרים פה כן, אני לא מבין. אומר, אי אפשר להסביר את זה לשום אדם בעולם, כמו שאי אפשר להסביר לעיוור מה זה צבע כחול. אתה יכול להגיד לעיוור מה זה כחול, הוא לא יבין מה זה כחול, הוא עיוור. הוא רואה צבע אחד שחור, זה הצבע שלו. אומר, והמהר"ל שואל שאלה יפה. אומר המהר"ל, ובעבור מה ישלם להם את השכר הזה? בעבור מה הקדוש ברוך הוא משלם לנו 300 עולמות, עולמות בעבור מה? אומר, בעבור שסמכו על כל מה שהשם יתברך הביא להם בחייהם וצעקו יש. איך כתוב בפסוק? להנחיל לאוהבי יש. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה תתחיל להגיד יש, תתחיל להיות שמח. אם אתה תתחיל לשים בפה את המילה יש, אתה מקבל מתנה, אתה שר אומר יש, זכית באיזה הגרלה, יש, הקבוצה שאתה אוהב הביאה גול, יש, כל דבר שאתה שמח אתה אומר יש. אומר הקדוש ברוך הוא, שאתה שמח זה יש. הגיע הזמן שתתחיל להגיד תמיד יש, וזה יביא אותך להיות שמח. ממשיך המהר"ל וכותב, השכר העצום הזה מובטח לסוג מסוים של אנשים. אנשים שהם שמחים. יהודים שיודעים לצעוק יש, הם מבינים כמה טוב יש להם בחיים. ולכן שמחים הם בכל עת. מה שלומך? וואלה, לא יודע, אין. אין? זה כפירה. איך אתה? וואלה, לא יודע, אין מצב רוח. למה אין? כי אין לך אמונה. אם הייתה לך אמונה, היית מחפש תמיד מה יש. ואם היית מחפש מה יש, היית צועק יש.
כי כשאתה מוצא שיש, אז יש לך הכל. מה הבעיה שלנו? אין. אומר שלמה המלך, רוצה לראות שמעין תהפוך ליש? תתחיל לראות מה יש. אומר לכן, כל הרוצה להגיע למצב שהקדוש ברוך הוא מנחיל לך אוצרותיו, אמלא, ימלא לך את החיים. אומר, יש לך תנאי אחד לזה. להתחיל להגיד יש. תתחיל להסתכל מה יש לך. אני ישבתי, תזכיר לי, לידור, תקשיב חיים שלי. אני ישבתי עם ילד בן 15, לפני איזה חודשיים, שלוש, לשיחה, הוא בן של חבר שלי. ישבתי איתו בערב שבת, ילד מתוסכל, ילד עצוב, בן 15, לפני חודשיים, שלוש. תקשיב, אוריאלוש, ילד, חבר שלי כמו אח, ביקש שאני אדבר עם הבן שלו. אמרתי לו, צדיק שלי, למה אתה מתוסכל? אומר לי, מה, תראה, אין לי את זה. אמרתי לו, אתה בן 15? כן, אבל תראה, אני, אין לי ככה. אבל אתה רק בן 15. כן, אבל תראה, כולם, ואני לא. אתה מבין לי, אין. אמרתי לו, אבל אתה שומע את עצמך? עצור. אני מבטיח לך שתוך שנייה יהיה לך את כל מה שאתה רוצה. איך? בוא נראה מה יש לך. יש לך אבא טוב? מה, יש לי אבא, מה אבא מושלם? אם אתה צריך כסף, יש לך? כן, אם אני מבקש מאבא שלי, תן לי הכל. אחים שלך אוהבים אותך? מה, אני גם, אני... מישהו מהאחים שלך מזלזל בך, מקנה בך, לא יודע מה. לא, מה, אנחנו באחים, מה, אנחנו אחים, אחים, אחים. התחלתי שעה לדבר איתו. בשעה שאני מדבר איתו, אני מבין שמה שיש לו בגיל 15, לי לא היה. מה שיש לו בגיל 15, יש עשירים בהרצליה פיתוח שלא מרגישים כל כך יש כמו שיש לו. פתאום נהיה לו מצב רוח. אמרתי לו, מה אתה מחייך? הוא אומר, וואלה, אני מתבייש לשבת עכשיו מולך. אמרתי לו, למה? הוא אומר שאני, קלטתי שאני כזה, זה כפוי טובה אני. אמרתי לו, נכון, אתה כפוי טובה. כי אתה ראית שני דברים שאין ואתה אפילו צריך אותם. אבל כל מה שיש לך, ואפילו שלא צריך שיהיה לך, יש לך. ואת זה אתה לא רואה. הבעיה לידור בחיים שלנו, שאנחנו לא רואים מה יש לנו. לכן לא צועקים יש. אנחנו תמיד רואים מה אין לנו. אז לא צועקים יש, לכן אין לנו. כי כשאתה רואה מה יש, אתה תצעק יש. כשאתה לא רואה מה יש, לא יהיה לך שום דבר. בחיים אדם צריך להסתכל בחצי כוס המלאה. וחצי כוס מלאה זה חוכמת חיים. כי חכם זה חצי כוס מלאה. זה חכם. לכן שלמה המלך מלמד אותנו חוכמה. חצי כוס מלאה זה חכם. כי חכם לא מסתכל מה שאין. חכם מסתכל רק מה שיש. וכשאתה תראה רק מה שיש, אתה תתחיל להיות שמח. אומר הקדוש ברוך הוא, יש, זה האותיות שלי. י' של הקדוש ברוך הוא, שין, על כל מזוזה כתוב שמה ישראל שין. אומר, תתחיל להיות שמח, תתחיל לראות שיש, תתחיל לראות את הטוב. אני ישבתי עם איזה גברת אחת, בוכת דמעות התחננה לה, אתה יכול להחזיר לי אותו? תחזיר לי אותו בבקשה. תקחה איתו. אמרתי לה, אבל אני לא יכול להחזיר לך אותו, הוא כבר התקדם. עוד יומיים חתונה. אמרה לי, כן, אני תבטל לי את החתונה איתו, תחזיר לי אותו. שיחזור אליי. אמרתי לה, איך אני אבטל את החתונה איתו? מה, זה אבון פלילי חמור. מי שנסה לבטל חתונה לאנשים, זה... זה תשלומים על תשלומים על תשלומים. אדם שמחבל לזוגיות? אדם שמחבל בזוגיות? אני לא יודע... גם אם יש לו תשובה, התשובה שלו תהיה קשה ומרה, זה... תצפה אצל הילדים שלך לראות, תיזהר. באה לי גברת של... עכשיו דיברנו על זה עם קובי בן דוד באוטו. עכשיו דיברנו עם קובי. באה לי גברת... אין לה שנייה אחת נחת, נחת, שנייה אחת בחיים אין לה. ילדה, מה זה ילדה? בחורה בת 32. אין לה נחת לידור דקה אחת בחיים, חיים שלי, אין לה שנייה. לא יודעת מה זה חיוך כבר 7-8 שנים. אמרתי לה, תגידי לי, מה זה אין לי נחת, מה קרה?
הבת שלי הקטנה על, הר, על, ה, על הרצף, והבן שלי הגדול, יש לו איזה זה, ו, ויש לי בכלל שני ילדים ממנו, וילד אחד מההוא, ואני עכשיו בנישואים שלישיים שלי גם לגירושים. אמרתי, אני חייב שאת תחשאלת חייבת לעזור לי להבין. איזה אבון עשית גדול בחיים? מה עשית? למי הרסת? שהקדוש ברוך הוא ככה הורס לך. הרי את יודעת, בחיים זה לא הקדוש ברוך הוא כותב, זה אתה כותב לו. השם שומריך, השם צילך, על יד ימיניך. הקדוש ברוך הוא זה צל, אתה מזיז את הצל. רק תגיד לי איפה אתה מזיז שאני אזיז לך גם. אמרה לי, הרב, אני עשיתי פעם איזה אבון, אבל זה לא, אתה יודע, זה לא אבון של אשת איש. אמרתי, למה זה לא יהיה לו אשת איש? מה, הייתי אישה נשואה והלכתי מהן? לא, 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 הרב, לא כזה. אמרתי לה, אז מה? היא אומרת שהייתי צעירה יותר, בת 23, 22. הלכתי עם גבר נשואי. והוא בגללי התגרש, ואחר כך לא הסתדר לנו, והילדים שלו לא מוכלים לו עד היום. אמרתי לה, תראי מה זה. הלכתי עם גבר נשואי, הרס בית. הבית שלך הרוס. הילדים שלך הרוסים. את גרמת אישה לי לבכות. את גרמת לילדים לבכות. גרמת לאבא לצאת איכסה מול הילדים, מול הבנים והבנות שלו. קדוש ברוך הוא, תראה מה זה לא עוזב אותך. יושב עם, ישבתי עם אישה, אני אומר לה, אני לא, לא יכול, לא יכול, לא יכול, מה? לא יכול להגיד לו לבטל חתונה, מה? תתפלל לי, מה שצריך להיות יהיה. הוא התחתן. במשך שנים, 4, 5, 6 שנים, היא הייתה מתחננת למשפחה שלו, תגידו לו שיחזור. אני מחכה לו, אני רוצה שיחזור. אתם יודעים, הוא תמיד אומר אותו משפט. הוא אומר, אבל הרב, אני אמרתי לה שיש לך הכל. יש לך. היא אמרה, אין לי. הוא אומר, אבל נתתי לך, יש לך. לא נתת לי כלום. הוא אומר, זאת אישה שהיה לה, יש. היא ראתה, אין. היום אין לה כלום, ולי יש הכל. כי אני תמיד ראיתי יש. היא ראתה תמיד אין. היה לה. אומרת הגמרא, כל מי שיש לו ואומר שאין לו, כל מי שיש לו ומקנטר, אומר, אין לי, לא מספיק לי, לא טוב לי, ויש טוב לו. גם הטוב שיש לו לא יישאר לו. למה הוא לא רואה יש? זה אומר שלמה המלך. להגדיל לאהבה יש. ואוצרותיהם. אני אמלא לך את כל האוצרות. תתחיל להגיד יש. תתחיל להגיד אבא יש לי. נכון, אז אח שלי מסוכסך איתי, ואחותי מסוכסכת איתי, ואבא שלי קר אליי, לא יודע. אבל יש לי דברים טובים. אבא, תודה שיש לי משהו טוב. כי אם תתמקד ברע, יכול להיות שיש לך רע לעומת אחרים, והרע הזה הוא כלום. והרע הזה יגמור לך את כל החיים, את כל הטוב שיש לך הוא ייקח. יש לך מלא טוב. יש לך דבר אחד רע. ואם אני יושב עם נשים, אני אומר לה, מה חסר בו? הוא עצבני. יש גבר לא עצבני. יש גבר שהוא לא קצת כעסן. לא, לא, לא אמרתי לך. מה, שובר לך את העצמות? לא, לא. במקרה הכי גרוע הוא זורק משהו על הרצפה. נו, בסדר, שיזרוק. הוא כנראה בחתונה היוונית כפר עליו. מה אני אגיד לך? לא, לא, אני אעשה אותו כמו שאני רוצה. מה, תעשי אותו? מה, דוואן גוך? מה, את רוצה לצייר ציור? רק חסר שציירי אותו בלי אוזן. באמא שלך, מה יש לך? לא, אני אביא אותו איך ש... אני אביא אותו בסוף, הוא יביא לך את זה בעיד. יש לך הכל. אין לך וי כחול. אז מה? לא, היא תמיד רואה, מה אין לי? אבל יש לך. תזכרי גם את מה שיש לך, תאבדי. כי כל זמן את רואה מה אין לי. וכל מי שרואה תמיד מה אין לי, יחיה תמיד שאין לו. למרות שיש לו, הוא יאבד את זה. לכן אומר, אומר פה הרב, אומר, שפעם הבא ירצה האדם, שיהיה עליו שפע, וישפך עליו השפע מן השמיים, צריך ללמוד מושג גדול ביהדות. כל מה שלא קורה לך, תתחיל להגיד,
יש. כי מי שמעיד שיש לו, סימן שמודע שיש לו, והוא מכרת הטוב כי יש לו, כי הוא יודע מי נתן לו ויש לו, ומה שחסר לו בעקבות שהוא יודע שיש לו, והוא מודה שיש לו, גם שמה שחסר לו, יהיה לו. אבל מי שיש לו ואומר שאין לו, גם מה שיש לו, לא יישאר לו. כי זה הכל כמה בפה שלך אתה מדבר. לכן ירגיל עצמו כל יהודי, אומר המהר"ל הקדוש, לומר את האותיות הקטנות האלה, יש! יש! אומרת הגמרא, תתחיל להגיד יש. איזה אות מהאותיות זה אותיות? זה אות של מספר של שקר. איזה מספר? זה מספר של שקר ביהדות. שש. תשע זה אמת. א', מ', ת', 441 זה תשע. זו אמת. יציבה. תשע כפול שתיים, 18. אחד ושמונה, תשע. תשע כפול שלוש, 27. שתיים ושבע, תשע. תשע כפול ארבע, 36. שלוש ושש, תשע. כל מה שתכפיל בתשע, תשע. אבל יש מספר אחד ביהדות שהוא ההפך התשע, הוא השש. ושש הוא הפוך, כמו התשע, אותו מספר. הוא רק הפוך. והשש הוא שקר. שין, קוף, רש, גימטריה, 600, שקר. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להיות שקר? כפוי טובה? אתה לא אומר יש? יש לך! שקרן, ואתה אומר שאין לך? תוסיף לך שש ליש. יש ועוד שש, יוצא לך ישו. ישו היה לו הכל, קצת כבוד לא קיבל, ראה שאין לו את כל היהדות מחר. היה לך, טענה, יש לך. אתה ברגע יכול לאבד את זה, שבמקום לראות כמה יש לך, ויש לי, הוא ראה את זה שעכשיו, דחה אותו רבו, רבי יהושע בן. מה הוא אמר? אין לי, אבל יש. אין לי, השקרן. היש פלוס שקר, שש, יש פלוס שש, שש זה וב, זה ישו. אתה תגיע למצב של כפירה. אומר שמי שמגיע למצב של כפירה ולא רואה את היש, מגיע למצב של פגם הברית, אומר רבי נחמן. מי שלא רואה לראות בעין טובה ופגום בפיו, ודאי שפגום בבריתו. מה, אתה לא רואה מה יש? אתה לא רואה שיש? אתה לא רואה שטוב? אחד כמוך שלא רואה את הטוב בסוף פוגם בברית. לא, אני רוצה סגולה לשמירת הברית, רבנו. סגולה לשמירת הברית, אומר רבי נחמן הקדוש מברסלב. תתחיל לראות טוב, תתחיל לראות שיש, ותתחיל להיות שמח ממה שיש. ואתה תראה שהקדוש ברוך הוא בעקבות היש ישמור עליך. למה? יש זה אותיות שומר ישראל. נשמור עליך. מה התנאי? תתחיל להגיד יש לי. תתחיל לצעוק אבא יש. די להיות כפוי טובה. די לראות תמיד מה חסר. די תמיד להסתכל מה לא טוב. הרוב טוב. יש כאלה שקצת טוב מודים. אתה הרוב טוב, לא רואה את הטוב, לא מודה. אומר הקדוש ברוך הוא, חתיכת ישו. אתה עוד יום אחד תוציא איזה ברית חדשה אתה. לכן כל המרגיל את עצמו לראות בטוב, ושמח בכל מה שהשם עושה איתו. כגון עשה לו פנצ'ר ברכב, או עיכב אותו בדרך. לא יקנטר ויגיד איזה נחס אני, למה זה קורה לי? הרגע הנחתי תפילין, הרגע עשיתי מצווה, נו זה שכרה? אומר הקדוש ברוך הוא, יקפוי טובה.
במקום להגיד יש, בעקבות שהנחתי תפילין, בעקבות שעשיתי מצווה, אני עכשיו מתעכב והיה לי פנצ'ר, כי אני, בזכות המצווה, השם הציל אותי. הייתי צריך למות בדרך, עשיתי מצווה, שלוחי מצווה אינם נזרוקים, אז הקדוש ברוך הוא לי נזק קטן, לעומת נזק גדול, במקום להגיד יש, אומר אין, כפוי טובה, אומר השם. איזה כפוי טובה אתה. איזה כפוי טובה. איחרתי לה... הייתי אמור להיות בזמן ב... איפה? רעיון עבודה, רעיון עבודה, משכורת 15,000 בחודש, רבנו. ומה קרה? פקקים באלנבי, פקקים בזה, פקקים באיילון, פקקים בקפלן, פקקים. איחרתי, רבנו. ואימך שימם של, וישרפו הם, ו... מה אתה, מה יש לך? בגללו, ו... איזה כופר אתה. מי יודע? כמה ילדים יש לך? שלושה, רבן, צריך לפרנס אותם. מי מפרנס? הוא מרעיון עבודה? אבל הבית שאתה מתקבל אצלו? הקדוש ברוך הוא עשה איתך טובה, אולי יש שם איזה מישהי, אוהבת נשים, אנשים נשואים עם טבעת על האצבע. זה עושה לה את זה. ואתה תראה איזה יפה אתה עם טבעת על האצבע. אולי היית נופל אצלה? היה שווה לך להגיע לשם לעבודה ולפרק את הבית? אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא הציל אותך משם? אולי מאיזה שריפה, באיזה... אתה יודע ממה הציל אותך הקדוש ברוך הוא? מאיזה בוקר שהיית נוסע לעבודה, היית מתהפך בדרך? עושה נתונה בכביש 6? אתה יודע מה הציל אותך? מה, אתה כפוי טובה? אתה לא רואה מה יש? אתה רואה רק אין? אתה יודע מה יכול לצפות לך מחר? הרי שאתה לא מודע, אתה כפוי טובה. רבותיי, אני אגיד לכם משהו שאני ככה... אני רואה את הקהל, ברוך השם, אני אוהב את הפרצופים. אתם מבינים עניין, ברוך השם. נתיבות זה קהל טוב, השתבח שמו לעד. זה קהל השתבח, הבורא השתבח שמו. אבל אני חייב להגיד לכם משהו שיהיה לכם חידוש. זה חידוש שאני אהיה לכם. אני יודע שזה יהיה לכם חידוש, אבל אם תחיו ככה, כמו שאני אומר לכם, גם אני אחיה ככה, וואלה, אנחנו נהנה מהכל. אתם בטח שואלים אותי טוב, הבנו, אתה צודק, אבל איך אפשר לסמוך? איך אפשר לסמוך? מה, תראה מה קורה בעולם, מה אתה רוצה שכל דבר אני אעשה בשמחה? וואלה, כן. איך? ספר לכם. אומר הרב, איך אפשר להרבות בשמחה בחיים? הרי אם אדם היה יכול להיות שמח, מה? לא היה פשוט שהיה רוצה להיות שמח? מה, יש אחד פה שלא רוצה להיות שמח? אנשים שישמוח, בן פורת יוסף, יש להם בבית ירוק, חום, לבן, עם שמות של דוסים, דוסה, דוסי, אוגו דוס, אוגו בוס, מה הוא לא מעשן? הוא אפילו השתבח הבורא. יש אנשים מרשום כבר בולעים בלונים, אני יודע מה, הם מגיעים, הם פגרים, איזה שגונות יש שם, רבנו, איזה שגונות, אדם כבר לא יודע להיות שמח. הוא כבר לא יודע מה להריח, הוא כבר, אני... יש מישהו לא רוצה להיות שמח? יש פה אחד, לידו, יוסי, יש פה אחד לא רוצה להיות שמח? כן. אז למה אנחנו לא תמיד שמחים? קחו חידוש לחיים. קחו סיפור שאולי ממנו כולם פה יתחזקו. אולי דווקא מהדבר הזה אולי פה נבין איך אפשר להגיע לסיפוק ושמחה כל החיים. אומר הרי כל אדם רוצה להיות שמח. כל אדם רוצה להגיע להיות בשמחה. הרי שמחה זו רגש, זה רגש באדם. כיף להיות שמח. אומר אם כן, מה פשר העניין בזה שאתה לא שמח? אומר, כי לא רואה את כל מאורותיו לטובה. אומר, ואיך יראה לטובה? איך יראה את כל הסיטואציות בחיים שהן לטובתו? אומר, ילמד את עצמו לראות שהכל לטובה. ממה? מהסיפור הבא. היה איזה אחד בארצות הברית. והיה אדם שחי את החיים שלו בשקט. מה זה סטלבט? אמריקה. ויום אחד, הוא כזה היה רפובליקני, יעני ימין. ויום אחד הימין זכה, והוא היה יש, שמח. וארצות הברית לוקח זמן, ואז יש טקס השבעה. ובטקס השבעה, כולם הולכים, צעדה, המולה. והוא השתבח שמו לעד, מפגין לאומי, הלך להפגין אהדה למלך, לנשיא הנבחר, הגיע לתוך צעדה ומאות אלפים של אמריקאים בצעדה.
והוא נכנס לצעדה, וזה לא צעדה של שומרים מרחק כמו בקורונה, זה אחד דוחס את השני. והוא פתאום, אין לו אוויר. מרגיש שהוא נחנק, התחיל להסתכל למעלה לשמיים, לוקח אוויר, חוזר לבפנים עם הראש, כולם נדחסים, התחיל לדחוף, אמרו לו, מה אתה עושה, מה אתה דוחף? אמר להם, אני לא נושם. אמרו לו, בסדר, לא נושם, צא. לא, אני לא יוצא, חיכיתי ליום הזה. טוב, פתאום מגיע הרכב של הנשיא לכיוון הצעדה, והוא נדחס, רוצה להגיע, להגיד לנשיא, שלום, היי, ביי. ופתאום בא, לא נושם, טק התעלף. פתאום שהוא התעלף, כולם סביבו, זוזו, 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 התעלף, איבד הכרה. מי עובר ליד? הנשיא. הנשיא רצה להראות להם יחצנות, יעני, להראות להם אני נשיא טוב, רחמן, לא סתם נשיא. יצא בג'נטלמניות מהאוטו, מוב, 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 גיב מי, אה? תן לי, תן לי, אני אראה להם, אה? איי, לאב אמריקה, אה? יונייטד השתבח שמו לעד, יצא, אמר לו, עשה לו ככה, קום קום, הביא לו בקבוק מים שלו, אמר לו, שלי, אתמול, אה? בבקשה, אמר לו. ההוא התעורר, הוא לא מספיק שהתעלף פעם ראשונה, מלראות אותו התעלף פעם שנייה. הנשיא! אז הוא עושה לו, אמר לו, זה דרים, זה חלום? No, it's real, זה אמיתי, זה ריאלי, זה אני אמיתי, אני פה. אמר לו, oh, the president. עכשיו השומרים ראו שהוא מתחיל יותר מדי ידיים, הוא מנסה, יש דבר שמולד. אז השומרים באו, עכשיו זה אנשי כמו פה שבק וזה. זה איך שנקרא שם, CIA, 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 CCC. אז הנשיא אומר להם, hey, it's okay. It's my brother. איזה נשיא, אבא. אמר להם, זה אח שלי. גדלנו ביחד בשכונת בן טיפות. אח שלי זה, זה כהן, יש את האח שם עולה. טוב. חיבק אותו, נשק אותו, אמר לו, זה בקבוק מים שלי אישית. תשתה. ההוא לקח לגם שתה, הוא ראה שהוא ככה קם, הרים אותו, ההוא בא להחזיר את הבקבוק מים, מה אמר לו הנשיא? This, הווטר הזה, it's your. תשתה. איזה סיפור דרמטי, אה? רבותיי, פה נגמר הסיפור שלי, השם ידי. אבל הסיפור הזה לא נגמר, הוא רק מתחיל פה, למה? ההוא, מה זה ירגיש בקהל? הנשיא חיבק אותי, הנשיא זה אח שלי. היי! אבל ביד שלו, רבי יוסף, בקבוק מים, הוא לא שותה ממנו, הוא לא נוגע בו. הוא בא הביתה, שם את הבקבוק מים באיזה ארון, הלך, הזמין לו איזה קופסה יפה מזכוכית, עשה כזה ככה, השתבח שמו כמו שרסם חנוכיה באיזשהו אקווריום, הלך, הביא איזה משהו, הזמין משהו מיוחד, ושם את הבקבוק מים בפנים. יום אחד בא לו חבר, אומר לו, מה נשמע? בסדר, מה קורה? בסדר, נשתה קופי. אמר לו, למה לא? הלך עם קופי, אמר לו, תגיד לי, מה זה, זה מים? אמר לו, כן, זה מים. אמר לו, מה מים? מים אמיתיים? אמר לו, מים רגולר, מים רגילים. אמר לו, מתי עושה מים רגילים בתוך כזה... לא סיפרתי לך? לא. סיפר לו את כל הסיפור, אמר לו, זה מים שאני בחיים לא אגע בהם. זה מים קדושים. זה המים שהביא לי הנשיא. אומרים רבותינו, מפה תלמד, מה זה להיות יהודי? אומר הרב, מכאן כל אחד חייב לדעת מה זו יהדות. הסיפור לא קשור ליהדות, אבל הסיפור הזה קשור לכל אחד שיושב כאן, איך לקיים את היהדות. אומר, תראה מה זה, אם אדם היה מאמין שכל מה שקורה לו בחיים זה עם בורא עולם, הרי הוא התעלף, איבד הכרה.
בסוף מה הוא גילה? שבא הנשיא הביא לו מים. הוא היה מוכן לאבד עוד פעם הכרה כדי שהוא יביא לו מים? כן. הוא שומר כל כך על המים? כן. אומר כך גם היהודי. לפעמים בחיים קורה לך דברים לא נעימים. דברים מעצבנים, מכעיסים. אומר, אם אתה יודע שזה מהקדוש ברוך הוא, אתה תמיד תהיה שמח בהם. כי בסופו של דבר, אתה מוכן להתעלף בשביל לראות את הנשיא שנייה. אתה שומר על המים שהנשיא הביא לך כי איבדת הכרה. אומר, ועכשיו שאתה קצת מרגיש לא טוב, מי עשה את זה למלכה? קדוש ברוך הוא. אתה צריך מסגר את היום הזה. אתה צריך מסגר את השנייה שהקדוש ברוך הוא ניסה אותי. אתה צריך מסגר את הרגע הזה שהקדוש ברוך הוא הפיל עליי איזשהו קצת חולי. לקח לי משהו שאיבדתי. אתה צריך מסגר את זה. למה? כי זה הקדוש ברוך הוא. אם עכשיו כל אחד בן אדם שאתה מעריץ אותו היה מביא לך כוס מים, היית שומר על הכוס הזו. אומר, אז הקדוש ברוך הוא מביא לך כל כך הרבה דברים בעולם, גם צרות מביא לך, אבל הוא מחבק אותך. למה אתה לא שומר את זה? למה אתה בועט בו? שהתעלפת בגלל הנשיא, עמדת שם בגלל הנשיא, נחנקת בגלל שרצת לעשות כבוד לנשיא. שהוא בא אליך, למה לא בעטת בו? היית אומר לו, בגללך התעלפתי. כי זה הנשיא. אומר, שהקדוש ברוך הוא אתה לא, אתה בועט בו? כפוי טובה. אם זה פרזידנט בשר ודם, אתה מוכן להתעלף פעם שנייה. אתה עוד ממסגר את המים שהוא הביא לך. 5 שקל הביא לך, אתה ממסגר. יש פה אחד שלא קיבל בריאות, עיניים, שפתיים, אוזניים, בריאות, פרנסה. אתה פעם מסגרת לקדוש ברוך הוא מתנה שהביא לך, כמה מתנות הביא לך השם. אתה פעם מסגרת, ולצערי אתה תמיד ממסגר את היום הקשה, את הניסיון המר. את זה שנלקח ממך, את זה אתה המסגר, אני לא שוכח להשם, איך הוא עשה לי את זה. כפוי טובה. כפוי טובה. כפוי טובה. לכן אומר יהודי אמיתי, אפילו את הצרות שלו, מוכן למסגר ולשים בסלון, למה הוא יודע? אבא הביא לי. מה זה אבא? לא יותר טוב מנשיא של אמריקה? הרי אם אדם היה מפנים שמלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא אחראי על חיינו, הוא שולח לנו הכל, גם את הטוב, גם את הרע. תתחיל למסגר. תתחיל לראות טוב. קהל קדוש, מי פה לא מכיר את מגילת אסתר? ירים רגע את היד. נשים, אני לא רואה למעלה גם ככה, אני במשקפיים למטה, מי שכאן. מי פה לא מכיר את מגילת אסתר? מי פה לא שמע אף פעם שיש דבר כזה מגילת אסתר? אני לא רואה ידיים. ברוך השם, אני לא רואה ידיים. יופי. אם היו פה כמה אנשים מההפגנה, אולי הייתי רואה ידיים. אין פה ידיים, ברוך השם. ברוך השם. אתם לא אומרים אלה של הבושה, הבושה, הבושה. יופי, יופי. אז אין ידיים. אז כולם מכירים את המגילה, נכון? כולם. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. איזה שאלה. בוא. אמרתי שמקודם זה שווה את כל השיעור. יש במגילה משהו שעד היום אנשים לא שאלו את עצמם. אני לא יודע איך לא שאלו את זה. באמת שאני אומר לכם, אני לא יודע איך לא שאלו. כשלמדתי את זה, אמרתי, יאללה, איך לא שמנו לב? איך לא שמנו לב? הרי כתוב בתורה שנתן הקדוש ברוך הוא חיים כדי להנות מהם, להנות בהם, לא להתענות, תהנה. אם אני עכשיו שותה כוס מים ובמים האלה יש ספק שיש לי שם מר, האם אני מותר לי לטעום בלי לברך? כן או לא? מרן השולחן ערוך אומר כן. למה? אם בירכתי, אני מברך ברכת הנהנים, ולא נהניתי, לא ניכנס עכשיו לספק ברכה לבטלה או לא, נפל לא. אדם מברך רק על מה שהוא נהנה. הבית יוסף כותב, מברך על ההנאות. ריח טוב, מברך, ריח רע, הוא לא מברך, אז שלום, מישהו עשה לידך משהו, יש לך, עברת באיזה רפת ריח רע, מה אומר? בורא מיני בסמים, איזה בסמים? בא לי למות, איזה בסמים? הוא לא מברך על רע.
על מה הוא מברך? על טוב. למה? הקדוש ברוך הוא נתן לך את העולם ליהנות. אתה צריך ליהנות. תראה מה הוא אומר לך. הוא אומר, ויש אנשים שלצערי בחרו בעולם הזה להתענות. לא השם מענה אותם. הם מענים את עצמם. בזה שלא רואים מה יש להם. ומה ניתן להם. ומה יטיב איתם השם. ובמחנן אותם. ובמה יטיב איתם. ומילא להם. ונתן להם. ושפך עליהם שפע. לא רואים את זה. מה הם רואים? מה הוא לא נתן לי? מה הוא לא הביא לי? מה הוא לא עשה בשבילי? ולכן החיים שלהם חיים של מרים. ויש להם חיים של ספק חיים. וכל החיים שלהם זה ברכה לבטלה אחת. חבל שנולדת. אתה לא נהנה. כל דבר שאתה אוכל אפילו מתוק מר לך. כל דבר שאתה רוצה ליהנות שם, אתה תמיד רואה מה חסר לי. למה לא הרשיתי? למה אני? למה? תמיד הוא לא. מתוק מר לו. אבל אדם ספקן, אפילו מר לו מתוק לו. כיף לו. הסבות שלנו היו אוכלים לחם ממלח. היום לך איזה מתוק, איזה מתוק, איזה סווה אני. היום בן אדם אוכל סושי, אושי, מושי, פושי. אושי, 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 מושי. אושי בלי אושי. הוא רעב, הוא אומר לך, לא סבתי, לא סבתי. לא טעים לו, לא סבתי. אומרים רבותינו, מי מלמדת אותנו מה זה כוח של שמחה? מי? אסתר במגילה. בואו תלמדו מה זה כוח של שמחה. הנה אולי אחרי השיעור הזה יהיה לכם כוח לשמוח. יהיה לכם כוח להגיד יש לי. יהיה לכם כוח ללכת מפה עם חיוך על הפנים להיות די עם המרמור הזה. די כל הזמן עם הרמה, מר, מר, כל הזמן מר, מר, מר. אומרת התורה, הייתה שליחה על העם היהודי קדושה אחת, קראו אותה אסתר. והיא זאת שנכנסה לתוך ארמון המלך. היא ביקשה מאחשוורוש, היא זאת אחת, היא הזאת. כן, הדסה שמה. היא ביקשה לעשות סעודה גדולה. ואליה ביקשה להזמין את צורר העם היהודי התמן. היה לה הכל מתוכנן בראש. היה לה תכנון אסטרטגי. היה לה תכנון חכם. תכנון אלוקי. איך להציל את כל העם הזה. בזכותה כולם יושבים פה היום. איך אני מצילה את עם ישראל מקליה, מהכחדה? איך? נכנסת למלך, לתוך הארמון, מביאה אותו למצב שאני יודעת איך לעשות בעזרת השם. מה עשתה? מה אמרה לך אחשוורוש? ככה לשון המגילה. אמרה לו אסתר, אני רוצה לעשות סעודה. הוא בא להזמין את כל עם ישראל. ובמיוחד את המן. אמר לה, מה, אם זה מה שאת רוצה, זה בקשתך? בבקשה. עושים סעודה. אומרת התורה, הייתה אסתר תכננה את כל מהלכיה, את כל דיבוריה אשר צריכים לצאת בתפילה. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. כבר נשא תפילה והייתה מוכנה וכבר ידע מה להגיד ובא. אומרת התורה, וידע שברגע שהמן ייכנס לסעודה, כמו שאומרים אצלנו, מתחילה הופעה. יתחילה הצגה. ואז היא תטיח את הדברים הקשים בפני המלך, והוא יבטל את הגזרה. וככה חשברוש עשה, כמו שביקשה אסתר המלכה, ארגן סעודה. אבל מה קרה? לא כך היה. הייתה פדיחה. אסתר אומרת לכל עם ישראל, שבו שבו בתענית, תעשו צום. תתחילו לצום. בעזרת השם, זה ייגמר, ניצא מהצום. עם ישראל מתחילים לצום. סק ואפר. מתחיל הסעודה, מי נכנס? אמני! אסתר, שותקת. אמן מתחיל לאכול. זולל האמן הוא שזה, ואסתר, שקט דממה, הצל על הבמה. כלום, לא מדברת מילה. כולם מחכים לאותו רגע, ואסתר אומרת, הגמרא שותקת. מסכת מגילה, אסתר שותקת. איפה התכנון?
איפה התכמון? איפה הקאץ'? אומר לאחשוורוש, מה בקשתך? הרי ביקשת לעשות סעודה, עשיתי. ביקשת להביא את כולם, הבאתי. ביקשת להזמין את המן, הזמנתי. ביקשת שיהיה פה, ככה עשיתי. כל זה בשבילך. איפה הקאץ'? תדברי, תגידי משהו. ואז אומר אחשוורוש לאסתר, מה בקשתך? וינתן לך. מה שתבקשי אני אתן לך. מה, מה אומר לך רבי יוסף? אני אמר לך את התשובה כבר, אני אמר לך, אה? השתבח שמו, הרב גאון, אני אמר לך את התשובה, השתבח שמו לה. מה בקשתך וינתן לך? אומרת לו אסתר, הכוונה מה אומר לה? את רק תדברי, תבקשי, אני אעשה בשבילך. יכלה להגיד לו, פרק את המן. זה התכנון, לא? אמרה לו אחשוורוש, אני מבקש ממך משהו, דבר קטן. כל מה שיש פה היום, ככה, האוכל, הזמרים, ההופעה, הסוגי סלטים, המן, כל מי שיש פה ומה שיש פה, אני רוצה קופי פסט, העתק, הדבק. עוד יום? אמרה לו, שאלת אותי מה בקשתי? בא לי עוד יום כזה. אמר לה, באהבה? הודיע להם, כמו שיש פה היום, זה ממשיך גם מחר. אומרת הגמרא הקדושה, למחרת, כולם נפגשים, יושבים, שותים, אוכלים, מי נכנס? אמני! ואסתר לא מתמהמת אפילו לשנייה אחת. אומרת הגמרא מיד, קמה אסתר, קמה ממקומה, ואומרת למלך אחשוורוש, המן הזה רשע, מרושע, איש צר ואויב, המן הרע הזה. ואחשוורוש, שלא הבין כל כך מה קורה שם, אמר, מה את אומרת קדוש? מיד ציווה לשחוט את המן, להעלות אותו לגרדום. לכו תתלו אותו, רואו את בניו. את הסיפור הזה כולם מכירים פה, נכון? רק אני אשאל אתכם שאלה, למה חיכת עוד יום? מה אתמול? הרי מה היא רצתה? מה היה אתמול לעשות היום? למה? הרי עם ישראל יושב בצום בתענית. עד שהגזרה מתבטלת הם בצום. מה, לא אכפת לך מעם ישראל? עוד יום צום? יומיים של צום ותענית? מה, אין לך רחמים על עם ישראל חס ושלום? לא אומרת התורה, שאלו המפרשים, למה דחתה את הקץ וחיכתה לסעודה השנייה? למה? למה רק בסעודה השנייה מספרת למלך? למה לא בראשונה? אומרת התורה, סוד גדול, סוד ענק, כי באותו יום של המשתה הראשון, מה כתוב במגילה? שנכנס המן לבית המלך, רשום שהוא היה שמח וטוב לב. היה לו שמחה והיה לו טוב בלב. אסתר ידע, אדם שמח עם לב שלם וטוב, אי אפשר עליו. אני לא יכול לעשות את המהלך שלי. אפילו רשע שבא עם שמחה ולב טוב, אי אפשר עליו. מה אמרה למלך? מחר. אני אתפלל מחר שהוא יבוא לא שמח. ושהוא יבוא לא שמח, אני אפרק אותו. כי אדם שמח, אי אפשר לגעת בו. אדם מגמגם, מדבר. מגמגם. הוא מדבר, מגמגם. אבל אם הוא מתחיל לשיר, אין גמגום. כי אדם שמח, אין בו מום. אדם שמח, אי אפשר לגעת בו. אדם שיש לו לב שלם, מרגיש שלא חסר לי, אין מקום לדחוף לו סכין בלב, אי אפשר, לא נכנס. אבל אם היה לו חסר בלב, מרגיש חוסר, יש פה להכניס. ידע, אמן שמח, אי אפשר. נחכה למחר, אולי אמן יהיה עצוב. אם הוא מחר יבוא עצוב, תפרק אותו. כי אדם עצבות, אדם בעצבות. אפשר לגמור אותו. אדם בעצבות, נופל לסמים, אלכוהול, זנות, בגידות. מה הוא לא נופל? עצוב. עצוב אדם גמור. למה אומר רבי נחמן, עצוב השטן איתו?
לאן הוא מגיע בעצבות? מעצבות, לאן אתה מגיע? אדם עצוב, אדם משועמם, אדם מעצבות, מהתסביכים, מגיע לפגם בברית. שהברית שפוגם בה, מביאה אותו לכל הפגמים שבתורה כולה. הוא גמור. איך יצר הרע? גומר בן אדם. איך גורם לאישה ללכת לעשות שטות? איך גורם לגבר לעשות שטויות? איך הוא מפיל אותנו יצר הרע? אומר רבי נחמן. אומר, דרך הקודש, דרך הברית, דרך העיניים, דרך הפה, דרך הברית, דרך הקודש, דרך היסוד. איך? איך הוא עושה את זה? מפיל אותו. איך? נותן לו להרגיש חסר לי. יש לי שבע בית, לא מספיק לי. לא מספיק לי. לא ביקשתי להיות שלמה המלך, אבל אבא שלו היה בסדר, 18 אנשים. איזה משוגע. לא, לא ביקשתי יותר מדי, אבל תן לי קצת גיוונים. כי אתה חסר. אין לך את המילה יש. אתה לא מסתפק. לא, מה, רבנו צריך לטעום, מה, תועמיה, חיים זכו. היה משוגע. אתה תשאר בלי כלום. יחומד. אומרת הגמרא, הגמרא אומרת, כל החומד מה שאינו שלו, ויש לו. את מה שיש לו מאבד, ואת מה שלא שלו וחמד לא יקבל. אתה תפסיד הכל. את זה אסתר ידע. אסתר אמרה, איך הוא הגיע ביום השני? ביום השני הגיע למשתה ונכנס המלכה והוא, כך כתוב, אבל וחפוי ראש. הוא נכנס אבלות, נכנס בעצב, ככה, עם הראש למטה. אמרה, ישר כמה, אמרה, הנה הוא חסר, הנה הוא לא שמח, הנה הוא לא שלם. זה הזמן לפרק אותו, פרקה אותו. באיזה מהירות קוראים במגילה את השמות של המן ובניו? בלי לנשום, לא לוקחים אוויר. למה? יצר הרע רואה אותך נופל לעצבות, הוא לא לוקח אוויר, הוא ישר תוקף, אתה נופל. רוצה ליפול לעצבות? צא אחרי השיעור, תתחיל לחפש מה חסר לי. צא מכאן מהשיעור, עכשיו תגיד, וואי, אחרי השיעור של הרב, בא לי ליפול לעצבות. קל, איך? מה אין לי? אני, יש לי אוטו ב-40 אלף, למה אין לי אוטו ב-70? למה אין לי? זהו. הדרך שלך למטה, סלולה. איך פלוני כל יום קונה חולצה חדשה, ואני מותח חולצה כבר שבועיים. למה יש לו מלתחה כזו בלי? ארבע חולצות בקושי וגם מזויף, סופר קופי. למה, למה? למה אין לי בכיס 8,000 לקנות בגדים עכשיו? ככה בקהל, למה, למה? למה הוא נסע לחופשה בקיץ הזה, ואני בקיץ הזה התבשלתי בבית, למה, למה? לא רק שהתבשלת בבית, אתה תתבשל גם במוח, במחשבה, בלב ובנפש, ואתה תמות בבית הזה. למה? כי אתה כל הזמן רואה מה אין לי. אדם חכם מה היה אומר? השתבח שם מולד, אז הקיץ הזה לא יצאנו לבלות. אבל לא היה חסר לי אוכל בשולחן. הייתי במסעדות קצת, נהניתי קצת, טיילתי קצת. אז לא הייתי בחופשה בים המלח או באילת. אבל זה שהיה באילת, מה הוא ראה? 5 ימים, מה ראה? זנות, עריות, זימה. הוא מקנה בו. הוא לא רואה את הטוב. הוא רואה רק מים לי. כמה קשה לי. אני לא שמח. זה מביא אותו לפגם הכי גדול בעולם. הוא לא יכול להיות קדוש. כי צדיק באמונתו יחיה. אי אפשר להגיע לרמה של קדושה וצדיקות. אם אתה לא חי באמונה שכל מה שקורה לי לטובה, תפסיק לראות חסר. תפסיק לראות מה אין. תפסיק. לכן אומרת הגמרא, אם אדם שמח בחייו וטוב לו עם עצמו, ככה היה אמן. טוב לו, היה לו שלם בלב. לא ניתן להרע לו. זאת אומרת שגם אם שלם, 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 ורע, לא יהיה לו רע. אבל אם יהיה חסר, אם יהיה עצוב, אפשר להרע לו ולפרק אותו. כי אדם עצוב, אדם מיואש, חצי עבודה כבר, השטן עשה. נשאר לעשות את החצי השני. לכן, איך כתוב? ובלילה שבין הסעודות כתוב נדדה שנת המלך. את המן לקחו ברחובות העיר.
ואת מרדכי לסוס, ומרדכי יצא לבגדי המלך. כי מרדכי כל התקופה הזאת, אומרת הגמרא, חייך. לימד את אסתר תמיד לחייך. כי חיוך מנצח. שלמות מנצחת. לא שלמות בנראות. לא עכשיו אני נראית מיליון דולר. לא אני עכשיו הולכת לעשות את עצמי, אני אראה לו. אני אראה לו מה זה שלמות, אני אראה לו מה זה. הולכת, עושה לי שפתיים כמו של מדרך של חנייה של נכים. לא! כל שפה, שפת, זה לא! שלמות זה לא נראות! שלמות זה פנימיות. במה? אני מרגישה שלמה. לא חסר לי כלום. עצבני? אז מה? יש יותר גרוע מזה. הוא לפחות לארג', יש לו לב טוב, הוא אבא טוב, אני רואה רק טוב. מה, ככה את רואה אותו? תראו מתנהג אלייך. שטויות ומלאך. עכשיו סתם נכנס לו השטן, עוד 10 דקות יעבור לו. את תשמרי על הבית שלך 120 שנה. אבל אם לקחת את ה10 דקות של השטן שלו והפכת את זה לכל החיים שלו, את השטן בעצמך, תשארי לבד. לא, הרב, אני לא מאושר איתה. למה? לא, לא מאושר איתה. יש דברים שאני רוצה לעשות והיא לא זורמת. מה חשבת? לקחת, מה לקחת? בחורה מהפח השפע, מה לקחת? מה אתה תזרום איתך לאן תגיע, משוגע? תגיד תודה רבה שיש לך אישה כזו שעוד אחת מהנור... עוד נשארה נורמלית, היא יכולה. לא, היא פרימיטיבית. ואתה, מה אתה, יהיה ליברל? אתה תמשיך כך, עוד יום אם אתה תצא מהארון בלי דלתות, יא משוגע. תגיד תודה שאשתך שומרת אותך שפוי. איך אמרה לי מישהי בצחוק לפני כמה שבועות? אמרה לי, אני לא דואגת ממנו. אני לא דואגת ממנו. הוא בחיים לא יפגוד בי עם היפישה. אני מפחדת מהחבר שהוא יוצא איתו כל לילה. אמרתי לה, מה, ואמא שלך אומרת לי, כן, זה מה שאתה יודע לנו, לוקח אותו. היום חברים לוקחים חברים למועדונים של חברים. צניעה משוגע. דור משוגע. דור מטורף. מה קורה היום בחוץ, השם ירחם. בילדה בת 14 מתנהגת כמו בת 36. אישה בת 80 מתנהגת, כמו אותה בת 45. בת 50 רוצה להיות בת 16. אומרת לך, יש לי נפש צעירה. 17 ניתוחים לי על האף של מייקל ג'קסון. עשה לי בסנטר, יש לך סנטר, איך היא הפסנטר? איזה סנטר? עשה מתיחה פה, אתה מספר לבדיחה, אתה מוצא את הפרצוף שאתה נקרא, יאללה. מה, אני פעם באתי לספר בדיחה לאיזה שיעור שהייתי בו, היו מלא נשים, ראיתי ככה, אמרתי, אין לי ביטוח פנים, אני פניקס, אני לא מספר להם בדיחות, זה לתת לה רק לבכות. מה, אני צריך לבוא הביתה עם קרע בפנים, מה אני? איזה שוגעות. כל היום מול המראה. כל היום בודק את הקמטים שלה. מה, אני הזדקנתי? את תמותי רק מהמחשבה שהזדקנת. תראו, הסבתא שלנו בגיל 98, הולכת לבד, עושה הכל לבד. לא מעניין את הכלום, מה מעניין את הפנימיות שלה? הלב שלה שלם. היום בחורה, אתה לא מוציא אותה פעם בשבוע? לא הוצאת אותי? לא לקחת אותי? לא יצאנו, לא הלכנו, לא לקח, השם ייקח אותך, לכי. מה את רוצה ממני? אני עובד קשה, למה את לא רואה את זה שאני קורא את עצמי? למה את לא רואה את זה שאני עובד קשה? למה את לא רואה את זה שאני מנסה לתת לך הכל? למה את לא רואה שאני באמת משתדל? למה את לא רואה שאני שומר על העיניים? למה את לא רואה את מה שיש? את רואה רק מה שאין? את שערים אין. תזכרו את זה. זה המציאות של החיים שלנו. חודש אלול, אתה הולך להיכתב, אתה רוצה באמת להיכתב לספר של חיים, כותבנו, זוכרנו, חותמנו, תפוזנו. אתה רוצה חיים של תפוזים, אתה רוצה חיים של דבש,
הכל תלוי בך, באיך אתה מסתכל, באיך אתה מתבונן על החיים. יש או אין? מהם תצעק יש. מה שיש לך, יישאר שלך. ומה שאין לך, תקבל. אבל אם תגיד לי אין, מה שיש לך גם לא יהיה לך. ומה שלא היה לך, לא תקבל. זה השיעור שלנו. אתה מבסוט על המדרך, אה? עם השפה וזה, אתה מבסוט על הכפרה, אני קלעתי אותך. לידור ויוסף, תמיד אתם הופכים את נתיבות, איך תסתכלו על זה? תמיד אתם הופכים פה את השיעורים, כמה יצר הרע היום בשיעור היה, כמה יצר הרע היה, כמה יצר הרע. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, רע נכנס רק איפה שטוב. לכן אם קצת רע לך, תשמח, סימן שטוב. איפה שהכל הולך חלק, אין הפרעות. אתה יודע איפה הכל הולך חלק ומחליק? רק במדרון, תיזהר. בעליות יש קשיים. במדרון, חלק. איך אומר לי פה מישהו? זה זורם בגרון רבנו. אתה עוד תזרום לבדיקת ינשוף, תשאר לי רישיון. אני שלשום חוזר מאיזה שיעור, מגיע לגשר של אולגה, יורד למטה, שוטר עם פנס, קוצר אותי, אומר לי, מה עשיתי, יאללה. כל הדרך, לא רוצה להגיד לכם, את המהירות שנסעתי לא עצר אותי שוטר. פה על 20 עוצר אותי שוטר. איך שאני עוצר, אני אומר לו, בדיקת ינשוף. הוא אומר לי, כן, סע. בטח, עכשיו אני בא לו, היה 3 משהו בלילה, עזב אותה זה, שחזרנו ב-2:30, 3. בטח, עכשיו הוא רואה עכשיו אחד על ההגה מסתול. הוא רואה אותו, השתבר שמו לעד. ראה שאני מדבר איתם, אני סע, השתבר שמו לעד. ינשוף, איזה שם נתנו לזה, ינשוף. נתיבות, הייתם קהל מתוק, בן פורת יוסף. תודה רבה למזמיני ערב מכולנו, תודה רבה, מגיע להם. ידוש, צילמת את הקהל המתוק הזה, צילמת אותו? תראה איזה קהל, נתת תמונה עם הזה, יש לך עם הזה, יש את הבח של, תראה איזה קהל. מה לידור השאוף שלי? השיעור הזה כולו, קהל קדוש, לפני שנצא 3 דברים שאני רוצה לבשר ולהגיד לכם. קודם כל, השיעור הזה, תודה רבה למזמיני ערב, שיבורכו בכל מעשי ידיהם. יהיה להם נחת, עושר, יהיה להם תמיד יש, יצעקו יש, יחיו יש. והקדוש ברוך הוא ייתן להם שיהיה להם ויש להם ויהיה להם הכל אמן ואמן. יש כזה סופרמרקט, יש, לא? יש, יש כזה, יש. מה צדיק? השיעור הזה כולם מוקדש לרפואת? יעקב? חיים בן שמחה. בן שמחה, יעקב חיים בן שמחה. הקדוש ברוך הוא ייתן לו רפואה וחיים. הקדוש ברוך הוא ייתן לו אריכות ימים. וכל אשר נעשה, כולנו נצליח אמן ואמן. קהל קדוש, דבר שני. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לעיר נתיבות, או לכל עיר שהוא צופה בשיעור הזה בבית, רוצה להזמין שיעור, המספר להזמנות שיעור, הוא 052-977-1033. אני אחזור על המספר להזמנת שיעורים. 052-977-1033. דבר אחרון. מי שרוצה לדעת מתי יוצא שיעור שלנו, תקציר שלנו, מתי יש שיעור באזור שהוא גר בו, בעיר שלו, יש לנו תוכנה מיוחדת ששולחת הודעה יום לפני, או באותו יום, למי שרשום אצלנו עם העיר שבה הוא רשום, עד רדיוס של 10 קילומטר מהעיר שהוא רשום בה. זאת אומרת, רשמת נתיבות, אז יכול להיות שגם קבל שיש שיעור באופקים, ברמה כזאת, אבל לא מעבר. אז מי שרוצה להירשם לקבלת עדכונים, המספר לעדכונים, להרשמה, לדעת מתי השיעורים בעיר שלכם, הוא 050-63-222-63, אני אחזור, המספר לעדכונים, הוא 050-63-222-63. רבי יוסף, איך היה שיעור צדיק? לידור, איך היה החיים שלי? תודה שהזמנתם אותי. נתיבות! שנתילך בנתיבות החיים האלה, ונגדיל תורה ונאדירה כל ימי חיינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.